שאלה כללית ששואלים בדור שלנו, מדוע קורה מצב שאנחנו מתעוררים בתשובה, ברצון להתקרב לקדוש ברוך הוא, לקיים את התורה, ללמוד את התורה, ואחרי שאנחנו מתעוררים ואנחנו באמת רוצים ובאמת משתדלים, אנחנו מרגישים שיש מניעות גדולות מאוד, קשיים גדולים מאוד. והרבה פעמים מתעוררת בתוכנו השאלה, מדוע הקדוש ברוך הוא לא מסייע לנו יותר? מדוע שולח לנו כאלה מניעות? אומר רבי נחמן, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר, כל המניעות זה רק לטובתנו. כאשר לאדם יש מניעות, אל ייפול בדעתו מזה, אלא הפוך. יתחזק יותר ויותר ברצונות להתקרב לקדוש ברוך הוא. וגם אם הוא רואה זמנים וימים ושנים שעדיין לא נפתח לו, ידע שום דבר לא הולך לאיבוד, אלא כל המניעות הם צריכים להתהפך ויתהפכו לנעימות גדולה מאוד. כי מניעות זה אותיות נעימות. אומר רבי נחמן, שורש המניעות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו, שנתחזק ברצונות ואז נזכה לקבל את נועם השם במקום הרבה הרבה יותר גבוה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.